הכתר שלי שקוף. הוא גם חסר צבע. אף אחד לא יכול לראות את הכתר שלי. בעצם גם אני לא. הוא בלתי נראה. אף אחד לא העניק לי את הכתר. הכתר שלי הוא פרי יצירתי. אני יצרתי אותו לעצמי, לטעמי. אנחנו במערכת יחסים נפלאה, אני והכתר שלי. למה? כי אנחנו לא מחויבים. לא אחד לשני, לא לסביבה. כשהייתי צעירה, כל הזמן חשבתי, מה יביא אותי לחבוש את הכתר? להתחתן כמו כולם. היי חמודה, זה הולך להיות משעמם רצח. אופי מפה עכשיו, אופי מהר. להביא ילדים לעולם? ילדים, זו שמחה. מפחיד! תביאו 7, תביאו 10, תביאו 20 ילדים. טוב, די! הסכנה חלפה. לימודים גבוהים ותארים? לא בשבילי. כשכבר כמעט ויתרתי על הכתר, הבנתי שיש לי אחד. שקוף, זוכרים? כשאני הולכת ברחוב וכולם מסתכלים עליי ומחייכים, אני יודעת שהכתר לראשי מקרין את מה שבתוכי. לפעמים הכתר שלי ממש מביך אותי. הוא מספר לעולם את כל הטוב שבי. ואז אני תופסת את עצמי, אומרת לו, תרגיע! כי אני כבר מחויבת לחייך, אני מרגישה מחויבת. הרי בדיוק בשל חוסר המחויבות אני בחרתי בך להיות הכתר שלי. כשיש בינינו חילוקי דעות ושיחות ארוכות, אנחנו בסופן מגיעים להסכמה. קורה שאני מאוד עייפה, ואני רוצה להסיר את הכתר. הוא כבד לי. ואז הוא מנסה לעודד אותי. אני אומרת לו, תקשיב, אתה יודע שאני לא מוותרת על מנוחה. בוא נעשה הפסקה, בוא נירגע, נדבר מחר. אוי. הרי אתה הכתר שלי, כי איתך אני יכולה להיות אני.